פרשת השבוע, עקב, שמתחילה במילים, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד שנשבע לאבותיך. הברית והחסד שיש, אלוקים נשבע לנו, כוונה ברית אבות, ברית בין הבתרים, ברית מילה. יש דבר מעניין, מי שמסתכל כאן בפרשה יראה ש... הברית והשבועה והחסד שהשם נשבע לאבותינו מוזכר בפרשה הזאת בקשר לארץ ישראל לפחות 7 פעמים. למה? לומר לך, ארץ ישראל היא שבועה שאלוקים נשבע בעצמו, בי נשבעתי נאום השם. זה לא איזה דבר שהוא תוצאה של הסכמים פוליטיים, תוצאה של הצהרת בלפור, תוצאה של חבר הלאומי בסן רמו, כולם חשובים, כולם הם תוצאה של הברית והחסד והשבועה שאלוקים נשבע לאבותינו. כדי שלא נשכח את זה, התורה חוזרת לזה בפרשה אחת 7 פעמים. נזכור, ממילא הרבה החלטות נגזרות מזה. אם זה ברית ושבועה, אז מה יש פה שתי המדינות לשתי עמים? מה, אתה תחליט פה החלטות מול השבועה של אלוקים? מול הברית שהוא קראת, עלה בדעתך, ואתה חושב שזה יצליח? עלה בדעתך שזה יצליח? ברור שלא. אם מישהו יכול לעמוד מול שבועת השם, עצת השם לעולם תעמוד, מחשבות לבו לדור ודור. וכל המחשבות האחרות, להם נאמר רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אנחנו רואים איך היא קמה. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, וגם נמשיך לראות איך הדברים האלה קורים. כי איך כתוב לקדוש ברוך הוא, לא יעף ולא ייגע. הוא לא מתעייף באמצע הדרך, הוא ממשיך. אין חקר את תבונתו, יהי רצון נזכה לראות עין בעין ושוב השם ציון, אמן ואמן.